עוד לא הספקנו להתאושש מכל המשחקים של חודש פברואר, והנה מרץ מגיע עם עוד שלל משחקים מטורפים לא פחות. יש מלא משחקי אקשן לכל סוגיהם, חלקם הומוריסטיים וחלקם אפלים וקשוחים. חובבי נהיגה ומכות גם ימצאו מה לשחק, ומי שמחפש חוויה חמודה וברדרדה יהנו גם הם. אז שימו את אלדן רינג בצד לכמה דקות, בזמן שנעזור לכם למצוא את המשחק הבא שתשחקו. אני גיא מגיימרספק, והנה 10 משחקים גדולים, חדשים ומעניינים, שיוצאים בחודש מרץ 2022. מה קורה שמחברים ביחד דום, הומור עצמי ואת הספרה 3? לא, לא דום 3, אלא שדו ווריאר 3. המשחק מביא איתו המון נשקים, כדורים ודם של מפלצות מטורללות, שקצת לא ברור מה מעצבים לקחו כשהם עיצבו אותם. בשדו ווריאר 3 תחזרו לנעליו של לו ונג, יחד עם מסכה שלא סותמת את הפה, חיפוש אחר דרקון שהם שחררו לא מרצון, מכלא נצחי שמסתבר כלא כזה נצחי. כמו המשחקים הקודמים בסדרה, מדובר במשחק יריות מגוף ראשון בקצב מהיר, בתוספת קטנה של קטנה, שקיבלה, כמו שאר הנשקים, שדרוג גרפי מרשים. בשונה מהמשחקים הקודמים בסדרה, רוב השלבים הם יותר לינאריים, ומערכת השדרוג די ישירה. גם התווספו יכולות תנועה חדשות שיעזרו לכם להגיע ממקום למקום ומאויב אחד לאחר מספיק מהר בשביל שהם לא יבינו מה נפל עליהם. אז אם אתם בקטע של משחק עיריות משוגע עם מהלכי אקסקיושן יצירתיים בקטע שיגרום לכם להמשיך לתהות מה לקחו המעצבים, תמתינו בסבלנות לראשון במרץ ותשיגו את Shadow Warrior 3 למחשב ולקונסולת הפלייסטיישן והאקסבוקס. בהפקה של Square Enix שמככבים החודש ובפיתוחם של Platinum Games, Babylon's Fall הוא אקשן RPG בעיצוב יוצא דופן שמשלב פנטזיה מודרנית עם אומנות מימי הביניים. היוצרים לוקחים אותנו עמוק לתוך עולם פנטזיה כמעט תנכי עם גרסה שלהם למגדל בבל. אנחנו נשחק לוחם בשם Sentinel, שביכולתו להחזיק 4 נשקים בכל זמן נתון פלוס 2 בכוננות, מה שאומר שיהיו הרבה סלאש, דש ועוד כמה סלאשים. המפתחים מתגאים במיוחד בכמות הנשקים והאופציות השונות שאלו מציגים בפני השחקנים. האפיל הרציני והמעניין ביותר של Babylon's Fall הוא היכולת לשחק בקבוצה של עד 4 שחקנים גם אונליין. זה מוציא את המשחק קצת יוצא דופן בנוף משחקי הפנטזיה, התחשב בכך שלא מעט שחקנים מחפשים את המשחק החברתי שלהם שלא בהכרח יהיה רב משתתפים. ובהתחשב בכמות הנשקים הפנומנלית, לשחק בזוג או בקבוצה יכול ליצור סיטואציות אסטרטגיות מעניינות. Babylon's Fall יוצא ל-PC וגם לפלייסטיישן 4 ו-5 ברביעי במרץ. המשחק Triangle Strategy הוא המשחק הבא בסדרת HD 2D של Square Enix, שהביאו לנו בעבר את Octopath Traveler. אבל הפעם לא מדובר במשחק תפקידים סטנדרטי בתורות, אלא משחק תפקידים טקטי מרובה בחירות. המשחק מציע מערכת קרבות טקטי, שאולי תזכיר לכם קצת משחקים כמו Final Fantasy Tactics או Tactics Ogre. היא תציע יותר מאשר רק קסמים, נשקים ומיקום חכם, אלא גם שילוב בין אלמנטים כדי לשרוף שטחים במפה או לחשמל שטחים רטובים. מעבר לעומק הטקטי, Triangle Strategy צפוי להכיל מערכת של הצבעות, שבה ההחלטות שלכם ישפיעו על איך הסיפור יתקדם. או הדמוקרטיה של המשחק תבוא לידי ביטוי. אתם תצטרכו לדבר ואפילו לשכנע אנשים בממלכה להצביע, כדי שבסופו של דבר בחירה שלהם תהיה זו שאתם רוצים. אושר של בחירות וטקטיקה מחכה לכם בטריינגל סטרטג'י, שמגיע ברביעי במרץ לסוויץ' בלבד. אוהבים רעש של מנועים? נהנים לראות מכוניות יפות? רוצים לחוות קמצוץ מנסיעה במכוניות שאין שום סיכוי שיסעו בכבישים הפקוקים של ישראל? אז גרן טוריזמו 7 הוא כנראה בשבילכם. סדרת סימולטורי הנהיגה של סוני, שהולכת ראש בראש עם סדרת פורצה הורייזן של אקסבוקס, מחממת מנועים עם הקוטר השביעי, שיקח אותנו למגוון מסלולים ברחבי העולם. תוכלו להשאיר אבק למתחרים שלכם, לעצב מכוניות כראות עיניכם, או סתם להשוויץ בהישגים שלכם בעזרת הפוטומוד שהמשחק מציע. בנוסף לחידושים שהמשחק יביא עמו, צפויים לחזור גם פיצ'רים שונים כגון קמפיין לשחקן יחיד, בית ספר לנהיגה ומזג אוויר דינמי. תוכלו לשחק בגרן טוריזמו 7 על הפלייסטיישן 5 והפלייסטיישן 4 החל מהרביעי במרץ. החודש WWE 2K22 ייכנס לזירה ויציע שלל פיצ'רים וחידושים שמעריצי הסדרה יוכלו ליהנות מהם. עם מנוע משחק ושליטה חדשים, תוכלו לשחק כמו שלא שיחקתם לפניכם. והכל עם גרפיקה משופרת שתציג לכם מתאבקים מיוזעים כמו שראיתם אותם רק בטלוויזיה. כל זה לכל קריינות אימרסיבית ומוזיקה אינטנסיבית. המשחק יציע מצב בשם MyGN, שבו תעצבו את מנהל הקבוצה שלכם, תגייסו מתאבקים ותארגנו אירועים במטרה להשיג רייטינג גבוה. על הדרך אתם תרצו לכוון ליצירת יריבויות ונרטיב אינטנסיבי, כדי להעניק לאירועים שלכם דרמה עמוקה ומלהיבה. תוכלו לעשות את כל זה ועוד, כש-WWE 2K22 יצא ב-11 במרץ, ל-PC, פלייסטיישן ואקסבוקס.
Stranger of Paradise, Final Fantasy Origin, הספינוף שלא חשבנו שיקרה, סוג של פריקוול לפיינל פנטסי הראשון, כן, זה שאין לו מספר, יוצא לאוויר העולם לאחר שתי גרסאות דמו והרבה עצות מהקהל. המשחק עוקב אחרי ג'ק גרלנד, אדם זר עם עבר מפוקפק ולא ידוע, שמגיע לממלכת קורנליה, המוכרת לנו מהמשחק המקורי, ושם הוא פוגש את חבריו לוחמי האור. המשחק אמור להיות אפל יותר ובוגר יותר משאר המשחקים בסדרה, ובתכלס הוא גם מחווה לחובבי הסדרה. המפתחים שמו דגש על התאמה אישית של הדמויות. לכל דמות אפשר לתת תפקיד מתוך מבחר של 14, וכל בחירה בפיתוח הדמות תיצור אופציות אסטרטגיות חדשות. כמובן שלא חייבים להיות חובבי הסדרה כדי לשחק. Stranger of Paradise הוא סטנדלון לחלוטין, ובהחלט לא חובה לחזור 35 שנים אחורה בזמן ולשחק את המשחק המקורי. למרות שמי שמכיר את Final Fantasy טוב, כנראה יחווה אותו אחרת, ואולי אפילו ישים לב לספוילר קטן שיתגנב לטקסט שלנו. Stranger of Paradise Final Fantasy Origin, הגרסה האלימה והאפלה יותר של Final Fantasy, יצא ב-18 במרץ למחשב האישי ולקונסולת הפלייסטיישן והאקסבוקס. Ghostwire Tokyo הוא משחק אקשן הרפתקה שמתרחש בגרסה רדופה של העיר טוקיו, איפה שהשדים מחייכים ורוחות של תלמידות בית ספר בלי ראש רודפות אחריכם. לאחר שכל התושבים בעיר נעלמים בהפתעה, אנחנו נשארים מאחור יחד עם רוח שתלווה אותנו, במטרה להבין למה אנשים נעלמו ואיך אפשר להציל את העיר. במשחק אנחנו נשתמש בארסנל יכולות וקסמים שנקראים Ethereal Weaving, שהם בעצם קסמי יסוד שונים כמו כדורי אש או מים. לצד אלה אנחנו נשתמש גם בחץ וקשת, טליסמן ושאר כלים קלאסיים שיעזרו לנו בקרבות מול מפלצות השונות במשחק. הקסמים האלה יעזרו לנו גם בתנועה ממקום למקום. נוכל להשתמש בקסם של וו תפיסה כדי לתפוס שדי טנגו מעופפים ולהניף את עצמנו אל הגגות של טוקיו, שם יחכו לנו שלל אוצרות ושדים. עם שילוב של מיסטיקה יפנית, ויזואליות מרשימה וקסמים רהבתניים, נראה שיש למה לצפות מ-Ghostwire Tokyo, כשהוא יגיע ב-25 במרץ ל-PC ולפלייסטיישן 5. הגרסה של נינטנדו לדייסון, קירבי, עושה קאמבק שישאב אתכם לתוך עולם פוסט-אפוקליפטי מלא בסכנות ואתגרים, אבל כנראה לא כמו אלה שתמצאו במשחקים כמו The Last of Us. בקירבי and the Forgotten Land תחקרו את העולם, תילחמו ביצורים שנראים די חמודים, ותפתרו כל מיני פאזלים סביבתיים, וכל זה בסגנון שמאוד מזכיר את מריו אודיסי. אפשר לומר זאת בפה מלא, קירבי כזה עוד לא היה לנו, ושינוי הנוסחה נראה מרענן במיוחד, כאילו יצא ישר מתוך מכונת פחיות שתייה. לא תצטרכו להמתין יותר מדי לקירבי and the Forgotten Land, שיגיע לנינטנדו סוויץ' ב-25 במרץ. Tiny Tina's Wonderlands הוא משחק ספין-אוף לסדרת בורדרלנד, ויורש למיני משחק בורדרלנד 2, Tiny Tina's Assault on Dragon's Keep, שמלבד היותו תוכן נוסף עם שם ארוך כמעט כמו המשחק עצמו, קיבל חוות דעת חיובית מהמעריצים שדרשו עוד Tiny Tina. Wonderlands הינו משחק אקשן יריות מגוף ראשון שמשלב בתוכו אלמנטים של משחקי תפקידים, ובדומה לבורדרלנדס יוכלו לשחק אותו לבד או עם עד 3 חברים. העלילה מתרחשת בעולם לוח המשחק של טינה, כשהיא תיקח על עצמה את תפקיד הדנג'ן מאסטר, והיא יכולה לשנות את העולם תוך כדי משחק סתם קיבלה, או אם במקרה נפל הנאצ'ו גבינה על הלוח. כמו בכל משחק תפקידים, תעצבו לעצמכם את הדמות ותבחרו מקצוע מבין 6 אופציות. אבל בפעם הראשונה בסדרה לא תוגבלו לעץ מקצוע אחד, אלא תוכלו לשלב יכולות מעצים שונים ולבנות את הבילד שמתאים לסגנון המשחק שלכם. זה לא החידוש היחיד, שכן הפעם ניתן להילחם באמצעות כלי נשק כמו פטישים וחרבות, ולהשתלב עוד יותר טוב בעולם הפנטזיה שנראה מעולה. אז אתם מוכנים שטייני טינה תהיה הדנג'ן מאסטר שלכם? כי החל מ-25 במרץ תוכלו לשחק איתה במחשב, בפלייסטיישן ובאקסבוקס. Weird West, כמו שבוודאי הסקתם מהשם, הוא משחק קצת מוזר שמתרחש במערב הפרוע. מדובר במשחק אקשן תפקידים שמשלב בין אירועים ודמויות מההיסטוריה האמריקנית, לבין אלמנטים על-טבעיים כמו אנשי זאב, זומבים וכישוב שחור. אנחנו נדלג בין 5 סיפורים של 5 דמויות שונות, כל אחת והקטע שלה, עד שכל קווי העלילה יתאחדו לקראת הסוף. כמו בהרבה משחקים מהז'אנר, הבחירות והפעולות שלכם עם כל אחת מהדמויות ישפיעו על העולם ועל שאר הסיפורים. האקשן כולו מתרחש ממבט עליון איזומטרי, אבל Weird West תומך בכמה סגנונות משחק, אז לא תהיו חייבים לראות בכל מה שזז אם לא מתאים לכם. מה שכן, היוצרים מבטיחים שסגנונות משחק שונים יביאו לחוויות שונות, ושחקנים יקבלו חוויה שמעוצבת לפי איך שהם משחקים. אולי גם יעניין אתכם לדעת שהמשחק מפותח על ידי סטודיו חדש, שהוקם על ידי חלק מהיוצרים של סדרת Dishonored המוצלחת, אז כנראה שיש למה לחכות. Weird West יוצא ב-31 במרץ למחשב האישי, לפלייסטיישן 4 ולאקסבוקס 1. אלה הם 10 משחקים גדולים, חדשים ומעניינים שיוצאים בחודש מרץ 2022.
תאמינו או לא, אבל יש לא מעט משחקים שלא הופיעו ברשימה הזו, ואני בטוח שאתם מצפים לפחות לחלק מהם. ספרו לי עליהם בתגובות, וכמו תמיד, תעשו לייק, שתפו ותירשמו אלינו לערוץ, כדי שנוכל להמשיך ולהביא לכם תוכן כיפי ואיכותי. ועד הוידאו הבא, יאללה ביי.